הר ציון, הנה דורכות רגלנו על הר הקודש. חרדת קודש תחזנו, אלפי שנה לא דרכו רגלנו על הר הקודש. אלפי שנה לא ראו עינינו את ירושלים, כחולמים נעליה. פסו עיניכם, הנה הרי ירושלים, הנה העיר העתיקה, הנה חומות ירושלים, וירושלים החדשה, עיר ההווה והעתיד, משגב עומר. פה עמד בית מקדשנו, בפרד העבר. אנו יורדים על הכותל המערבי, כותל הדמעות. אלפיים שנה יעמוד עם וישפוך את שיחו בקרצי האבנים האלה. אלפיים שנה ישב עם תנחומים מקרב האבנים האלמות והקרות. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראה את חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, באתנו לנוכרים. מגדל דוד, זכר לתפארת קדם, משלושת המגדלים, אשר השאיר טיטוס בשעה שהחריב את ירושלים, קיים רק מגדל דוד. חומות העיר, אשר דרכו את עולי הרג במי קדם, תראינה עתה את רצון, חמורים וגמלים. השכונה הארמנית, מכאן אנו באים אל השכונה הערבית. מקח וממכר, ערב רב של אנשים, והם סחורות, חמורים וגמלים. יאללה, הצידה! חמור עולה, וצר הרחוב מאכיל אדם וחמור גם יחד. אז זאת היא ירושלים, עיר הקודש. ירושלים, דורות דורות עברו עלייך, רמסו את חצרותייך, השביטו את גאונך, אך כל העבר יצעק מן האדמה הזאת, מתחת לאבני החורבן. עוד אבנך ונבנית ירושלים, תשכח ימיני אם לא אזכרכי. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. קבר רחל ממנו, בדרך הפרטה מתה, ופה כברה יעקב אבינו. בימי הביניים עמדה מעל הקבר מצבה בת 12 אבנים, זכר לשבטי ישראל.
את הבניין הזה העומד עתה הקים השר משה מונטפיור. בערב ראש חודש ינערו הנה יהודים רבים להתפלל ברחל, לספר להם הרחמנייה את כל המוצא את בניה. אוי מרבוי שם, אוי ברומוני שמו, נעים ובכים, ובכים המבורים. ליבי שמם עליי, ליבי דווי, חלם. הנה הערבים דשים את תבואתם. כך דשו אבותינו בימי קדם. אך לא כן ידושו חלוצנו היום. גמל ומכונות. התחרו תבר ועובה. עמק ממרה, עיר חברון. עיר ענקים בימי יהושע, אל תראו ואל תחתו, אין עוד ענקים בחברון, גם עדים, פה קנה את מערת המכפלה לגבור צער האשתו, קברות האבות, עיר מקלט הייתי לפנים, בשערי נמלך דוד המלך אחרי מות שאול, יהודה המכבי בא בשערי, אחרי נצחו את בני אדום אשר התעוללו בי. קבר אב מכפלה. מאף הירדן, כל חטבי קדשנו, יעבור ויפתל הירדן. פעם יעלם ופעם יראה. כאשר יראה תשוב רוח צחה ממימיו, זיכרונות מימי קדם. Yeah.